ברוכים הבאים. נתחיל בעזרת השם יתברך, קודם כל בתיקון טעות קטנה שלי מהפעם שעברה. כשדיברנו על העניין של תלמידיו של רבי עקיבא, שלא נהגו כבוד זה לזה, אמרתי שלא נהגו כבוד זה בזה. והגמרא ביבמות בדף סמך ב' עמוד ב' אומרת כך, שנים עשר אלף זוגים תלמידים היו לו לרבי עקיבא מגבת עד אנטיפטרס, וכולן מתו בפרק אחד מפני שלא נהגו כבוד זה לזה. והיה עולם שמם עד שבא רבי עקיבא אצל רבותינו שבדרום ושנאה להם. רבי מאיר ורבי יהודה ורבי יוסף ורבי שמעון ורבי אלעזר בן שמוע. והם הם העמידו תורה. כן? אז מה שאמרנו בעניין של החידוש של הרב הולך, זה לא משתנה. החידוש בעינו עומד. רק הדיוק הוא זה לזה ולא זה בזה. אז אמרתי שנעדכן אתכם, שלא תגידו שלא אמרתי. השבוע שאלתי שאלה בשיעור בראש העין. מה זה שאנחנו אומרים בתחנון, אז אומרים אנשי אמונה עבדו וכולי, שם כתוב זועכים אף בלחשם חמה עצרו בשבעם. מה זה המילה זועכים? מה פירוש המילה זועכים? אנחנו אומרים את זה שנים על גבי שנים, זועכים, זועכים. לא שואלים את עצמנו מה זה זועכים הזה, מאיפה זה בא המילה הזאת? זה לא זועכים, זה נחף, זועכים, לא עם קוף. ובכן, בכל התנ״ך יש רק מקום אחד שמוזכר את המילה הזו. איפה? באיוב י"ז. שם כתוב, רוחי חובלה, ימי נזעחו, כברים לי. ימי נזעחו, זה השורש של זועכים. מה אומר רש"י הקדוש על נזעחו? אומר רש"י הקדוש, נקפצו כמו נדעחו. זאת אומרת נזעחו, הכוונה שהם נדעחו. מה הקשר לנקפצו? שימו לב, יש את המושג של קפצה לו הדרך. מה זה קפצה לו הדרך? זה לא הכוונה שקפצה לו הדרך. הכוונה, כמו שאנחנו אומרים, לקפוץ את ידו. אז קפצה לו הדרך, הכוונה שהדרך התקבצה. ואז בעצם היא נהייתה יותר קצרה. לא הכוונה שהיא קפצה, אלא לשון יד קפוצה. אז בלאו הכי, גם פה זה קשור לעניין של הזעיחה, של הדעיחה. איי, איי, איי. אז נחזור למה שאנחנו אומרים. אנחנו אומרים, זועכים אף בלחשם. מה כוונת הדבר? שאותם אנשי אמונה, כשהיו מתפללים תפילת לחש, על ידי תפילתם הם היו מחבים, משככים את החרון אף, את הזעם של הבורא יתברך. אז לכן כתוב, זועכים אף בלחשם. הם היו זועכים את האף והחמה בלחשם. חמה עצרו בשבעם, בשבעה שלהם. אז יש את העניין של אף וחמה, שכידוע זה שני מלאכי משחית, שנקראים אף וחמה,
שהם היו, אותם אנשי אמונה היו מצליחים לשכך ולהדעיך ולעצור את כל החימה, כמו שאנחנו ראינו היום לדוגמה, את כל מה שקורה עם השיטפונות וכל העניינים האלה, בוודאי שזה לא מעודף מצוות, כן? אז בוודאי שיש פה איזה מסר עצום לעם ישראל, שהגיע הזמן קצת להתעורר. איי, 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 איי. השם רחם על עמו ישראל. אבל אנחנו צריכים לרחם על עצמנו, להתחיל להזיז את עצמנו, לעשות מעשים. להתחיל להתעורר ול... כמו שפעם מישהו אמר לי, אחרי דרשה שנתתי באיזשהו מקום, אז הוא אמר לי, כבוד הרב, חזקת אותי. אמרתי, עזוב, חרת ברת. איזה חזקתי אותך, על מה אתה מדבר? אמר לי, לא, אני אומר לך, אני התחזקתי במה שאמרת, חזקת אותי. אמרתי לו, מה שאתה אומר עכשיו, זה שטויות. אז הוא אומר לי, למה אתה אומר ככה? אז אני אגיד לך למה. כי הרבה אנשים, אחרי ששומעים דרשות, מרגישים בדרשה, במיוחד זה דרשה של מוסר, אז הבן אדם מרגיש פשט, פעלות וזה, הוא מרגיש שהוא עולה ככה, ממריא. אבל מה קורה? מרוב יורד לו האוויר, עוזר למקום, במקום דרוך, הוא לא עשה עם זה כלום. תחזקת. מה יוצא מזה? קיבלת על עצמך משהו? אם לא קיבלת על עצמך משהו, אחרי ששמעת דברי תוכחה ומוסר, לא קיבלת על עצמך משהו? הכל כלם פאדי. חבל על הזמן. לכן אומר הנביא, קחו עמכם דברים ושובו אל אדוני. אם אתה לא לוקח איתך משהו, מה זה דברים? את הדיבורים, הדיבורים הקשים, את הדברי תוכחה ומוסר. אם אתה לא לוקח אותם ועושה עם זה משהו, אז מה אתה שב לשם? מה? אתה אומר לו, ריבונו של עולם, אני התחזקתי. אז מה קיבלת? מה אתה עושה? גדול התלמוד, המביא לידי מעשה. נו, מה עשית עם זה בסוף? איי, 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 איי. טוב, אנחנו בעזרת השם צריכים לדבר על פרשת תזריע, סליחה, על פרשת אחרי מות ופרשת קדושים, שלא הספקנו לדבר עליהם. אז בעזרת השם נדבר עליהם קצת. מה שנספיק, נספיק. היות והתחלנו מאוחר, אז לא נטריח אתכם יותר מ3-4 שעות. טוב. נאמר בפרשת אחרי מות, ויאמר אדוני אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. אחר כך כתוב פסוק הבא, בזאת יבוא אהרון אל הקודש. אז מצד אחד כתוב אל יבוא, מצד שני בזאת יבוא. אומר הגאון מווילנה, שכך פסק הרמב״ם בפרק ב' מביאת מקדש, שאסור לכהן גדול להיכנס לקודש הקודשים מלבד ביום הכיפור, מלבד מיום הכיפורים. הוא חייב מיטה אם הוא נכנס, שלא ביום הכיפורים. אז זה כל זה מדובר לדורות. אבל אהרון היה מותר להיכנס לו בכל עת לקודש הקודשים, רק בתנאי שיעשה כסדר הזה שמופיע בפרשה, פרשת אחרי מות. אז יהיה לו מותר לאהרון לא רק בכיפור. כך טוען הגאון מווילנה. עכשיו, הלכה למשה מסיני שצריך 5 טבילות ו10 קידושין ביום הכיפורים. הכהן הגדול, כך צריך לעשות. אבל בשאר ימות השנה לא היו רק 6 קידושין ו3 טבילות. ואכן, כשנתבונן בסדר הזה שמופיע בפרשת אחרי מות,
כתוב בפרשה רק שלוש תפילות לכהן הגדול ושישה קידושים. כמו שכתוב, מסכת יומא. דף למד בית, עמוד א'. אז יוצא שכמו שכתוב, בסדר הזה היה מותר לארון הכהן להיכנס לא רק ביום הכיפורים. עוד נאמר בפרשה, חידוש מתוק, כתונת בד קודש ילבש. אומר הגאון מבילנה, מכאן רמוז בעניין שכתוב בד, שזה בית ודלת, שני ורביעי. אז כתוב בשולחן ערוך ביורה דעה, שאין מתחילים ביום שני וביום רביעי. אתה רוצה להתחיל משהו, איזה עסק או משהו? לא מתחילים לא ביום שני ולא ביום רביעי. ואין נושאים נשים אלא במילוי הלבנה. עכשיו הגאון מבין לרמז שמה שנאמר יום שני ויום רביעי לא מתחילים, זה חוץ מדבר מצווה. דבר מצווה מתחילים בימים בד, בית ודלת. כגון, אם הוא רוצה להתחיל ללמוד מסכת, מתחיל ביום שני או ביום רביעי. ומה הסימן? הפסוק הזה. בד, קודש ילבש. זאת אומרת, בענייני קודש, אז הוא יכול, זה מתלבש טוב בבית ודלת, בימים בית ודלת. עוד ממתק מהפרשה. כתוב, לפני השם תתארו. במסכת אבות נאמר, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. שמתם לב שפה משהו הפוך? איך היה צריך להיות? קודם חשבון, אחר כך עושים את הדין. אתה הולך עכשיו לבית משפט, קודם כל, ואם תעדים, עושים את כל החשבונות, ואחר כך פוסקים את הדין. איך אפשר לעשות קודם כל דין ואחר כך לעשות את כל החשבונות? אלא מה? קודם כל, אצל הקדוש ברוך הוא הכל מתועד, אז לא צריך לעשות חשבון. הכל מכתוב, הכל מצולם, הכל מתועד. אז אין צורך לעשות חשבון, ישר פוסקים את הדין. למה? כל גלוי וידוע לפניו. זה אחד. אבל, למה, יש עוד פירוש, למה אומרים דין וחשבון? בתחילה דנים אותו, לדוגמה אם הוא עשה עבירה, דנים אותו על העבירה. אבל החשבון בא על מה שהיית יכול לעשות באותו זמן מצוות. היית יכול ללמוד תורה, היית יכול לעשות מצוות. אז יש פה חשבון. לא רק שבזבזת את הזמן על העבירה, מה היית יכול לעשות באותו זמן שעשית את העבירה? היית יכול לעשות מצוות. ללמוד תורה. אז לכן דין וחשבון. עוד נאמר בפרשה, את משפטי תעשו ואת חוקותי תשמרו, ואז כתוב ללכת בהם. מה זה ללכת בהם? אם כתוב את משפטי תעשו ואת חוקותי תשמרו, של מה צריך לכתוב לי ללכת בהם? מה היתור הזה? אלא תלמוד לומר ללכת בהם ולא להיפטר מהם. אנחנו אומרים הרי בקריאת שמע ודיברת בם. בם זה בראשית, מם זה מאמתי. בית בראשית, מם מאמתי. תורה שבכתב, תורה שבעל פה, כן? ודיברת בם. אז ודיברת בם, הכוונה, עשה אותם עיקר, ואל תעשם תפלה. שלא יהיו תפלים. שיהיו עיקר. מה הכוונה? שלא יהיה מסעך ומתנך אלא בהם. כל היום דבר דברי תורה. דרך אגב, פעם אמרתי, כתוב בגמרא, שכשאדם מגיע לעולם עליון, שואלים אותו שאלות.
אז שיש מחלוקת בגמרא, מה שואלים אותו? שאלה ראשונה. האם קבעת עיתים לתורה, או אם נסעת ונתת באמונה? אז אמרתי, שהרי אתם יודעים שבגמרא אין ניקוד. אז בדרך כלל אנחנו קוראים, האם נסעת ונתת באמונה? אז אמרתי שאפשר לדרוש את זה גם, האם נסעת ונתת באמונה? האם כל היום, זה מה שהוא אומר פה בעצם, האם מסעך ומתנך היה בהם בתורה, שנסעת ונתת באמונה? אז מה הכוונה? שלא תערב בהם דברים אחרים. שאדם לא יאמר, למדתי מספיק חוכמת התורה, עכשיו אני אלך ללמד קצת חוכמות חיצוניות, רחמנא ליצלן. כתוב במסכת שבת, שרב חיסדא אומר ככה, אנא, לא בעניותי אך לירקה, ולא בעתירותי אך לירקה. אומר, כשאני הייתי עני, לא אכלתי ירק. כשהייתי עשיר, לא אכלתי ירק. על מה הוא מדבר? את מי זה מעניין מה הוא אכל? הגמרא לא מספרת סיפורים עכשיו, זה לספר לנו מה הוא אכל, ירק, פירות. מה, על מה הוא מדבר? איי, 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 איי. אז הוא אומר כך, בעניותי, למה הוא לא אכל ירק? משום דגריר. הרי ידוע שהירק, כשאתה אוכל ירק, אז זה גורר את התיאבון. לכן, הרמב״ם כותב, שלפני שאוכלים, תחילת הארוחה, אוכלים ירקות. למה? זה פותח את התיאבון. אצל התימנים, היה מנהג, לפני שאוכלים, קודם כל ג'עלה. אוכלים, כן, קטניות, פיצוחים וכדומה. למה? משום דגריר. בעתירותי, כשהוא היה עשיר, דאמנה, איך עדי עול ירקאי? לעול ביסרה וחברה. כשהוא היה עשיר, הוא אומר, איפה שיכול להיכנס הירק, אפשר להכניס בשר ודגים, לא חבל על המקום שהירק תופס. אז מה הוא התכוון פה? מה המשל הזה? אומר הגאון מבין לה ככה. אנא לא בעניותי אכיל ירקה, אני בעניותי לא אכלתי ירקות, משום דגריר, מה הכוונה? פירוש? כשהוא היה רב חיסדה, כשהוא היה עם הארץ, לא רצה ללמוד חוכמה חיצונה משום שזה משיך. כתוב מינות משכה. המינות, הכפירה, היא מושכת. אז לכן, אפילו שהוא לא היה לו תורה, אבל הוא ברח מהמינות כי הוא ידע שזה מושך. ולא בעתירותא אכיל ירקא, היינו, כשהוא נעשה גדול בתורה, כן? גם כן, הוא לא התעסק עם ספרי המינים וכו', כי הרי ידוע שחכמי ישראל למדו את הספרים של הגויים כדי לתת להם תשובה, רק הם למדו את זה בשירותים. אבל הוא, רב חיסדא אמר, הוא לא התעסק עם זה גם כשהוא היה חכם. ומה הסיבה? כי היחד יעול ירקה לעול ביסרה וחברה. במקום למלות במוח קשקושים של החיצונים, אפשר להכניס לתחוס עוד תורה. לא חבל על המקום הזה. חזק ביותר. נכון, אבל רב חיסדא אומר, אני לא רציתי. אני רציתי למלות את עצמי רק תורה. הרמב״ם היה צריך בגלל שהוא היה בחזית הם נגד כל מיני אנשים שהיו כופרים וכדומה, אז הוא היה צריך ללחם איתם, אז הוא היה צריך לדעת גם להכיר את התחמושת שלהם.
אבל מי שלא צריך, בשביל מה הוא צריך להיכנס לזה? אז רב חסדא אומר, אני לא התעסקתי איתם, בלב הכי מיליתי את עצמי בתורה, נטו. טוב. אחר כך אומרת הפרשה, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי, אשר יעשה אותם האדם, וחי בהם, אני אדוני. תשמעו דבר מדהים. בבראשית, כתוב, ומעץ הדעת טוב ורע, לא תאכל ממנו, כי ביום אכולך ממנו, מות תמות. עכשיו יש פה תמיהה. מה התמיהה? כתוב בפסוק פה, אזהרה. ביום אכולך ממנו, מות תמות. ולבסוף, כשאכל, אז נכנס בכמה כנסות, אבל מיטה לא נזכרה בהם. קוץ ודרדר, תצמיח לך, בזעת הפך תאכל לחם. כל מיני כנסות היו שם, אבל לא מוזכר שם מיטה. אלא הכתוב אומר בפרשתנו, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם אני אדוני. מה בא להשמיענו בזה? שאף שטבע המצוות שיחיו בהם, שהמצוות הם בעצם החיים לאדם, אפילו הכי, אפילו כך, לא תעשה את המצווה לא בשביל לחיות, אלא בשביל שאני ציוויתיך. לכן מיד כתוב אחרי זה, אני השם. תזכור, אני השם. לא בגלל שיהיה לך חיים מזה, אלא בגלל שאני ציוויתי. אותו דבר אנחנו אומרים בברכה, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. זאת אומרת, שקידשנו במצוותיו זה עניין אחד, וציוונו, ציווי השם, זה עוד עניין. זה שני דברים, זה לא ביחד. אנחנו רגילים להגיד את זה ביחד. אבל זה, יש פה שני עניינים, שתי נקודות. אחד, אשר קידשנו במצוותיו. אבל יש את העניין החשוב, וציוונו. אז קידשנו במצוותיו, הכוונה שזה בעצם החיים הנצחיים לאדם, שעל ידי המצוות הוא יתקדש, יזכה לחיים נצחיים. אבל הוא ציוונו לעשות כן, ועלינו מוטל לשמור את הציווי. אותו דבר לגבי עבירה. אף שהעבירה לאדם היא בעצם כמו סם המוות, אפילו הכי נענש בלא זה. על מה? על זה שהוא לא שמע את ציווי השם. אז כך בעץ הדעת. ההזהרה שהייתה של מות תמות, הייתה משום שהטבע של עץ הדעת זה לגרום מיטה. אז נכנסה מיטה על העולם. מעניין של עץ הדעת. אבל כל הכנסות האחרות, זה על מה שהוא לא שמע לציווי השם. הבנתם את החילוק? שתרבה שמה. עוד, אנחנו אומרים בפרשה, וחי בהם אני השם. מצד שני, ודרך אגב, לפני הצד שני, במסכת יומה, שם כתוב, וחי בהם, ולא שימות בהם. עכשיו, ספר במדבר, אנחנו אומרים פסוק אחר. מה אומרים? אדם כי ימות באוהל. מה אומרים חכמים על זה? שאדם צריך להמית את עצמו על לימוד התורה. נכון? בועלה של תורה.
אז איך זה הולך ביחד? וחי בהם או שימות בהם? הגמרא ביומה אומרת ולא שימות בהם. אבל פה אתה אומר לי שצריך להעמיד את עצמו בועלה של תורה. אז איך זה מסתדר? אלא החפץ חיים, זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו. ממשיל משל נפלא. אומר שהיה איזה בעל מקולת, שיום אחד הוא החליט להתחזק קצת. לא בדיבורים כמו שאמרנו, אלא לקבל על עצמו. ואז הוא החליט שהוא הולך להתפלל תפילת שחרית, לא מעניין אותו כלום, הוא סוגר את המקולת, הולך כמו כל יהודי טוב, להתפלל במניין. אי אפשר כל הזמן להתפלל רק יחיד, במקולת, זה לא הולך. החליט שהוא הולך להתפלל בבית כנסת. ביקש מאשתו, תחליפי אותי עד שאני אבוא. אמרה לו, כמה זמן ייקח? הוא אומר, לא יודע, שעה, שעתיים, עד שאני אלך, עד שאני אעזור, עד שאני אניח תפילין. בסדר, אין בעיה. היא יושבת במקולת, שעה 9, 10, 11. הבן אדם לא... מה הולך פה? שעה 11 ורבע, ככה הוא הגיע. אומרת לו, מה, התפילה ארוכה היום? אומר לו, לא, זה... את יודעת, אחרי הרבה זמן שלא התפללתי וזה, זה... בסדר. יום למחרת, 11 וחצי הבן אדם מגיע. יום למחרת, רבע ל-12, יום למחרת, 12. מה קורה? אומר לה, לא, זה פה, שם. כל פעם תירוצים אחרים. יום אחד הגיע לה באחת. אומר, תשמע, אני חושבת שאתה כבר התחלת להגזים, זה תפילת שחרית, זה כבר מנחה עכשיו. אמר לה, לא, היה לי היום הרבה סידורים. הוא לא שיקר, בבית כנסת יש הרבה סידורים. קיצור, היא אמרה, אני עושה לזה סוף. אני רוצה לראות מה הוא עושה, לאן הוא הולך, הוא לא הולך באיזשהו מקום, אני לא יודע מה הוא עושה. בשעה 10-11 סגרה את המקולת, כתבה תכף השוב, רצה לבית כנסת. היא מציצה מהחלון, רואה את אדון מקולת שלה, יושב בבית כנסת, וכל גדולי ישראל יושבים, לומדים איתו. היא רואה את השולחן ערוך לידו, הרמב״ם לידו, הטור, כל הספרים לידו, בן אדם, השתבח שמו, נהיה תלמיד חכם. טוב, לא דיברה כלום, חזרה למקולת. איכשהו בא מהבית כנסת, איכשהו פתח את הדלת, שמנת, חלה! ההוא התכופף בזמן. אומר לה, מה קרה לך? מה אתה עושה? מה זורקת על השמנת? אמרה לו, אתה הולך לי להתפלל? מה זה להתפלל? מה אתה עושה ממני צחוק? אתה משם מייבש אותי פה? לא אכפת לי שתלמד, לא אכפת לי שתתפלל, אבל דחילק, אל תגזים, לא יותר מדי. אתם מכירים את זה שאומרים, לא אכפת לי וזה, אבל אל ת... כן, אל תהיה גיסוני יותר מדי. אמר לה, אשתי היקרה, אני יכול לשאול אותך שאלה? אמרה לנו, מה השאלה? אמר לה, תגידי, אם היום מודיעים לך שבעלך נפטר, מה את עושה? אמרה, תגיד, אתה רואה מה קורה איתך? מי שמתחיל ללמוד תורה נהיה חכם. אתה התחלת להיות טיפש, אתה מדבר שטויות, תעשו לך ללמוד תורה. אז אמר לה, לא, אני שואל אותך ברצינות. אז אומרת, אני מדבר ברצינות, מה אתה שואל שטויות, שטותיות כאלה בכלל? אז הוא אומר, אני שואל אותך, תעני לי, מה היית עושה עם זה? מה? סוגרת את המקולת? הולכת, מה עושה? מה זאת אומרת? מה? יש לנו ילדים, צריך לפרנס אותם. אני הייתי ממשיכה לפרנס, מה השאלה? אם אין מפרנס, אני אפרנס. אמרנו, אז מה הבעיה עכשיו? ממחר, תחשבי שבעלך נפטר. שעה אחת בצהריים, תחיית המתים. מה, לא יותר טוב מה שנפטר לגמרי? אומר החפץ חיים, אדם צריך לחיות את התורה והמצוות, וצריך גם לחיות. אבל כשהוא לומד תורה,
הוא צריך להיות מת. הוא מת כלפי העולם, והעולם מת כלפה. דבר ראשון, לחבוט את הפלאפון. קודם כל להרוג אותו. ועכשיו, שב תלמד, לא עונים לטלפונים, לא מסתובבים, לא... אתה רוצה ללמוד? ככה לומדים. אל תחפש לך עכשיו לא פיצוחים, ולא עוגיות, ולא עוגות, ולא כוס קפה, ולא כוס תה. מי שלומד, לומד ברצף כמו בן אדם. פול גז. ככה לומדים. אם אתה תמית את עצמך, תוכל ללמוד. אבל אם אתה ככה תלמד שלבלה, ככה תהיה התוצאה גם. איי, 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 איי. עכשיו, אני אקריא לכם גמרא מדהימה. שימו לב. שקשור לעניין של וחי בהם. אבל אתם צריכים קצת אורך רוח, למה זה קצת, קצת, קצת ארוך, קצת הגמרא הזאת. אז תחזיקו מעמד. בסדר? הגמרא מספרת ששאלו שאלה את רבי תנחום דמין נבי. מקום שקראו לו נבי. אנחנו אומרים נוי, כי זה בוו, נון וו יוד. כן? אז שאלו אותו שאלה. מה השאלה? מהו לחבות בוצינה דנורה מקמה באשה בשבתה? דהיינו, מה הדין לחבות את הנר, נר דולק, מלפני חולה בשבת? יש עכשיו חולה מסוכן בשבת, ויש עניין של פיקוח נפש, צריך לחבות לו את, ה... את, ה... את האור. מותר או אסור? אומרת הגמרא, פתח ואמר. מה זה פתח ואמר? זאת אומרת, הוא לא ענה להם תשובה מיידית. לא פסק להם את ההלכה. מה עושה? מתחיל דרשה. אגדת. לא שמעתת, אלא אגדת. הוא מתחיל עכשיו להגיד להם דרשה. מה הוא אומר להם? אנת שלמה, הכוונה לשלמה המלך, אנת חכמתך, אנת סוכלתנותך, איפה החוכמה שלך? איפה התבונה שלך? לא דייך, דייך, שדבריך סותרים דברי דוד אביך, לא מספיק שמה שאתה אומר שלמה המלך סותר את הדברים של דוד אביך, אלא שדבריך סותרים זה את זה. דוד אביך אמר, לא המתים יהללויה, ולא כל יורדי דומה. דומה זה המלאך שממונח על ג'הנם. אז לא המתים יהללויה. מי שכבר מת לא יכול להלל. כן? ולא אלה שיורדים לג'הנם, לא יכולים. ואת אמרת, שלמה המלך לעומד מה שאמר דוד המלך, לא המתים יהללויה. מה הוא אמר שלמה המלך? ושבח אני את המתים שכבר מתו. איך? אתה סותר את מה שדוד המלך אומר. וחזרת ואמרת, פסוק אחר, מה אתה אומר? כי לכלב חי, לכלב חי, הוא טוב מן האריה המת. שמעתם? כלב חי, הוא יותר טוב מהאריה המת. אז אתה אומר שבעצם... שהחי הוא יותר טוב מהמת. מקודם אתה אומר שבח אני את המתים. אז אתה סותר גם את עצמך, עוד מה שסתרת את אבא שלך. ואז הוא מתרץ להם, הוא אומר להם ככה, לא קשיה. הדקה אמר דוד, לא המתים יהללויה. הכך אמר, כך הוא אמר. לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות קודם שימות.
שכיוון שמת בטל מן התורה ומן המצוות, ואין לה הקדוש ברוך הוא שבח בו. והיינו דאמר רבי יוחנן, מהי דכתיב, מה זה שכתוב בפסוק במתים חופשי? כיוון שמת אדם נעשה חופשי מן התורה ומן המצוות. לכן לא טוב להגיד אני יוצא לחופש, אין דבר כזה, רק במתים חופשי. אתה יכול להגיד אני יוצא לנופש, אבל אתה לא יכול להגיד לחופש, אף אחד לא חופשי. יש כאלה שאומרים שהחילונים כאילו נקראים חופשיים, הם חופשיים, אין דבר כזה, אין בן אדם חופשי מהתורה והמצוות, כולם מחויבים, רק המתים חופשיים. וכאמר שלמה, ושבח אני את המתים שכבר מתו, למה הוא מדבר? על מה הוא מתכוון? שכשחטאו ישראל במדבר, עמד משה לפני הקדוש ברוך הוא, ואמר כמה תפילות ותחנונים לפניו, לפני הקדוש ברוך הוא, ולא נענה. משה מתפלל, לא נענה. וכשאמר זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך, מיד נענה. אז ולא יפה אמר שלמה ושבח אני את המתים שכבר מתו? מכאן ראיה שזכות האבות, אפילו שכבר מתו, יותר גדולה משל משה רבנו. דבר אחר, מנהגו של עולם, שר בשר ודם גוזר, אם הוא גוזר גזרה, ספק מקיימין אותה, ספק אין מקיימין אותה. לא בטוח שזה יתקיים בסוף, הגזרה שהוא גזר. כן? הספק אז מה הכוונה? ואם תמצא לומר, אם תרצה לומר, מקיימין אותה בחייו, מקיימין אותה. אבל במותו, אין מקיימים אותה. מי הבטיח שהגזרה שלו תתקיים אחרי שהוא ייפטר? ברגע שייפטר, בטלה הגזרה שלו. ככה המנהג. ואילו משה רבנו גזר כמה גזרות ותיקן כמה תקנות וקיימות הם לעולם ולעולמי עולמים. לא הכוונה למצוות התורה, אלא לתקנות שמשה תיקן בעצמו. לדוגמה אומר רש"י, תיקן להם לישראל שיהיו שואלים ודורשים בעניינו של יום. זו תקנה שמשה רבנו תיקן. שברגע שמגיע חג, אז לומדים הלכות חג. ראש חודש, ראש חודש. זו תקנה שתיקן משה רבנו. ועד היום מקיימים את זה. אז ולא יפה אמר שלמה ושבח אני את המתים? אז הנה עוד ראיה. עוד ראיה שהוא מביא, דבר אחר ושבח אני, כדרב יהודה, אמר רב, דאמר רב יהודה אמר רב, מהי דכתיב, מה זה שכתוב, דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, עשה עמי אות לטובה, ויראו שונאי, ויבושו. ככה אומר דוד המלך. אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מחול לי על אותו עוון. אמר לו, מחול לך. הכוונה לעניין עם בת שבע. אמר לו, עשה עמי אות בחיי. דרך אגב, על העניין של בת שבע וכולי, אנחנו נדבר בלי נדר לקראת שבועות, שזה יום פטירתו של דוד המלך, בלי נדר, בעזרת השם יתברך, אם ירצה השם, נסביר את כל העניין של דוד המלך, בלי נדר. אז אמר לו, עשה עמי אות בחיי,
אמר לו, בחייך אני מודיע. בחיי שלמה בנך אני מודיע. כדי שמה? מה שהוא ביקש. מה הוא ביקש? עשה עמי אות לטובה, ויראו שונאי ויבושו. אז הוא אמר לו, זה יהיה, מתי? אצל שלמה המלך. מה היה? כשבנה שלמה את בית המקדש, ביקש להכניס ארון לבית קודשי הקודשים. אז מה קרה? דבקו השערים זה בזה. לא יכל להכניס את הארון. שערים לא נותנים לו להכניס את הארון לקודש הקודשים. אמר שלמה 24 רננות ולא נענה. פתח ואמר, שאו שערים ראשיכם וינשאו פתחי עולם ויבוא מלך הכבוד. אומרת הגמרא, רהטו בתרי למבלעה. השערים רדפו אחרי שלמה המלך לבלוע אותו. אמרו השערים, מי הוא זה מלך הכבוד? אמר להו, אדוני, עזוז וגיבור. שלא ישמע שהוא מלך הכבוד. אדוני, עזוז וגיבור. חזר ואמר, שאו שערים ראשיכם, ושאו פתחי עולם, לכן אומרים פעמיים שם. שאו שערים ראשיכם, ושאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. מי הוא זה מלך הכבוד? אדוני צבאות, הוא מלך הכבוד סלע. הבנת למה אומרים פעמיים שם בסוף שערים ראשיכם? ולא נענה, לא נפתחו השערים. כיוון שאמר, אדוני אלוהים, אל תשב פני משיחך, זוכרה לחסדי דוד עבדיך, מיד נענה. נפתחו השערים. מה קרה באותו זמן? באותה שעה נהפכו פני כל שונאי דוד כשולי קדרה. וידעו כל העם וכל ישראל שמחל לו הקדוש ברוך הוא על אותו עוון. נו, אז ולא יפה אמר שלמה ושבח אני את המתים שכבר מתו? וזה מה שכתוב, והיינו דכתיב, ביום השמיני שילח את העם, ויברכו את המלך, וילכו לאוהליהם שמחים וטובי לב, על כל הטובה אשר עשה השם לדוד עבדו ולישראל עמו. זה ההמשך שם, שכתוב שם, אצל שלמה המלך, כשנפתחו השערים. מסבירה הגמרא, מה זה וילכו לאוהליהם, שמצאו נשותיהן בטהרה? אז מה זה כתוב שמחים? שנהנו מזיו השכינה. ומה זה שכתוב וטובי לב? שנתעברו נשותיהן של כל אחד ואחד וילדה זכר. מה זה על כל הטובה אשר עשה השם לדוד עבדו ולישראל עמו? אז לדוד עבדו שמחלו על אותו עוון ולישראל עמו דאכיל להו עוון דיום הכיפורים. מה זה שמחל להם על העוון של יום הכיפורים? שהם אכלו ושתו בחנוכת הבית של בית המקדש ביום הכיפורים. וכאמר שלמה, ועל הפסוק השני שאמר שלמה, כי לכלב חי הוא טוב מן האריה המת, למה הוא התכוון כשהוא אמר את זה? אומר, כי דרב יהודה אמר רב, דאמר רב יהודה אמר רב, מהי דכתיב, מה זה שכתוב, שדוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, הודיעני אדוני קיצי, ומידת ימי מהי, אדעה מה חדל אני. איי, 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 איי. מה זה קיצי ומידת ימי? מה ההבדל בין קיצי למידת ימי? אומר רש"י, קיצי, העתידות
עתידות לבוא עליי. לא את סוף ימיי, כמו שאנחנו מבינים בפשט. רש"י אומר קיצי, שהוא רוצה לדעת מה יהיה העתיד שלו. מה יקרה איתו. ומידת ימיי זה כמה ימי חיי. כמה הוא יחיה. זה מה שהוא ביקש מהקדוש ברוך הוא. אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עוד יעני אדוני קיצי. אז מה עונה לו הקדוש ברוך הוא? אמר לו, גזרי מלפני שאין מודיעין קיצו של בשר, בשר ודם. שמעתם? אין מודיעין לו קיצו. אין מודיעין לו את העתידות שלו. יש אנשים, שמה עושים? הולכים למגד את העתידות. רוצים לדעת מה יהיה העתידות. הקדוש ברוך הוא אומר לדוד המלך, גזרי מלפני שאין מודיעין קיצו של בשר ודם. אז מה אתם הולכים לכל מיני השם מרחם? אם אתה תדע, אתה יכול לעשות נזק יותר גרוע. כמו שמסופר, אתם יודעים, כתוב, תמים תהיה עם השם אלוקיך. מה זה תמים תהיה עם השם אלוקיך? לא הכוונה פטי, מאמין לכל דבר. הכוונה תהיה שלם עם הקדוש ברוך הוא. אז מספרים שהיה חיית לשלמה המלך. שהחיית הזה בא לשלמה המלך ואמר לו, שמע, שלמה המלך, יש לי בקשה אליך. תעשה לי טובה. אתה יכול ללמד אותי את השפה של החיות? שלמה המלך אומר לו, מה אתה חושב שזה ככה? זה לא. של מה לך לדעת את השפה של החיות? הוא אומר, לא, אני לא רוצה להשתמש בזה. רק בשביל לדעת מה הם מדברים ביניהם. סקרנות. הוא אומר, לא, זה לא, אתה לא יכול ללמוד. איך אומרים? ישב עליו, בלבל לו את המוח, דחילק. אמר לו בסוף שלמה המלך, אתה יודע מה? אני מוכן ללמד אותך, אבל אני לא לוקח עליך אחריות. מה יקרה איתך אחר כך? אתה לא בא בטענות אליי יותר. אני מזהיר אותך. אמר לו, אל תדאג, אני לא אשתמש בזה. אמר לו, לא משנה, בכל מצב, אל תבוא אליי בטענות אחר כך. הוא אומר לו, בסדר. לימד אותו את שפת החיות, הוא חזר לעבודה שלו בחייתות, תופר לשלמה המלך חליפה. פתאום שני חתולים ככה ליד הדלת מדברים ביניהם. אז חתול אחד אומר לשני, אתה רואה את החיית הזה? זה החיית של שלמה המלך זה. אתה יודע, הוא מיליונר, זה החיית הזה. כמה שאתה רואה אותו זה, זה לא סתם חיית, זה חיית של שלמה המלך. הוא אומר לו, כן, מה אתה אומר? הוא אומר לו, כן, יש לו רפת, אתה יודע איזה רפת, כמה פרות יש לו? חבך על הזמן. אבל מה? תוך שבוע לא ישאר לו פרה אחת. הוא אומר לו, למה? הוא אומר לו, מה? כל הרפת הולכת. צריך לבוא איזה רוח, להעיף את כל הזה, ובלגן הולך להיות שם. חבל על הזמן. אומר לו, מה אתה אומר? אומר לו, כן. אומר לו, בוא ניקח מכאן מרחק לפני שתגיע הרוח. הוא שמע ככה, רץ מהר לשוחט, אמר לו, תשחט לי את כל הפרות. כל הפרות. קיצור, שחט את כל הפרות, לקח את הכסף, הכניס לבורסה, השקיע ב-IDB. השקיע בדולרים. קיצור, עשה עם זה משהו, השקיע בנדלן. איי, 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 עובר שבוע. והנה זוג יונים בחלון. אחד אומר לשני, יון אומר ליון השני, אומר לו, אתה רואה את החיית הזה? אומר לו, מה? אומר לו, יש לו תרנגולים בלי סוף. תוך שבוע, תרנגול אחד לא נשאר לו. אומר לו, מה אתה אומר? אומר לו, כן, הולך להיות בלגן פה, יהיה לו שריפה בלול, כל התרנגולים הולכים. הוא ישר רץ לשוחט, אומר לו, כל העופות אתה שוחט לי. אומר, תגיד, מה אתה עושה, מכירת חיסול? הוא אומר לו, אתה תשאל שאלות, תשחט. שוחט את כל העופות. לוקח את הכסף, משקיע. אכן, הרפת הלכה ברוח, הלול נשרף, כמו שהחיות אמרו. הוא יושב ככה מבסוט, ורשתבח שבו לעז, איך למדתי את השפה של החיות בזמן?
תבח שמו. עובר שבוע, הוא שומע שני כלבים עוברים ברחוב, ליד הבית. הוא אומר לו, בוא נתרחק מפה. הוא אומר לו, מה יש, מה קרה? הוא אומר לו, אתה רואה את הבית הזה? הוא אומר לו, נו. הוא אומר לו, תוך שבוע נשרף כל הבית. הוא אומר לו, מה אתה אומר? הוא אומר לו, כן, אתה תראה, תוך שבוע. הוא רץ מיד החיית למטווח. אמר לו, תשמע, תמצא לי בית חליפי, צ'יק צ'ק, תוך יום, יומיים, גג. עבר דירה לבית אחר, מחר טעו. איכשהו נכנס לבית שלו, עובר כמה ימים, הבית עולה באש, הבית הקודם. הוא יושב בקורסה, מתרווח, עובר שתבח שואלה. עכשיו אני יודע איך שלמה המלך עושה את כל הקומבינות ואת כל הזה, הוא שומע הכל מהחיות, וואי איזה, חלמתי את זה בזמן, וואי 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 וואי. פתאום מגיעים שני עורבים לחלון, עורב אחד אומר לשני, קרח, קרח. הוא אומר לו, מה קרה? אומר לו, אתה רואה את החיית הזה? הוא אומר לו, נו. אומר לו, סתכל עליו טוב, שבוע הבא לא תראה אותו. אומר לו, למה? אומר לו, מלאך המוות בדרך אליו. הוא חיית, הפתג'ע, קיבל חופה. רץ לשלמה המלך, הוא אומר לו, תגיד, שלמה המלך, מה קורה פה? מאז שלמדתי את השפה של החיות, כל הצרות באו. מה קרה? איך זה יכול להיות? מה עשיתי? מה עשיתי? אמר לו, אני אמרתי לך, אל תעסק עם זה. אתה לא שמעת לי. אמרתי לך, אל תלמד את השפת החיות. אתה לא שמעת לי. הוא אומר, מה? אבל לא עשיתי כלום. מה עשיתי? לא עשיתי כלום. אמר לו, אני אגיד לך מה עשית. בשמיים הייתה עליך גזרה. רצו לקחת ממך כפרה את כל הפרות. הייתה עליך גזרה קשה. אתה אבו כמונה, לא ויתרת על הפרות. שחטת אותם, נכון? השקעת את הכסף? אמרו, טוב, יאללה, אז ניקח לו את העופות. לא הסכמת, הלכת, שחטת אותם. זה היה צריך להיות כפרתך. אחר כך אמרו, טוב, ניקח לו את הבית. גם זה לא הסכמת. אמרו, טוב, הוא לא מסכים, תקחו אותו, אין מה לעשות. איי, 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 תמים תהיה עם השם אלוקיך. אם אתה יודע עתידות, זה לא אומר שאתה יודע הכל. אתה לא יודע חשבונות שמיים. אז מי אמר שגם אם תדע את העתידות, תשתמש בזה נכון בכלל? זה לא פשוט. איי, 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 נחזור לענייננו. אז הוא אומר לו הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, גזריים מלפניי שאין מודיעין קיצו של בשר ודם. וכשהוא אמר לו, ומידת ימי מהי, זאת אומרת, מתי הוא ייפטר מן העולם? אומר לו הקדוש ברוך הוא, גזריי מלפניי שאין מודיעין מידת ימיו של אדם. אומר לו דוד המלך, ואדעם מחדל אני. איי, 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 איי. אומר רשי, באיזה יום אני חדל ובטל מן העולם? לפחות תגיד לי באיזה יום. באיזה יום אני הולך להיפטר מן העולם? אמר לו, בשבת תמות. אתה תמות ביום שבת. אומר לו דוד המלך, אמות באחד בשבת. אפשר שאני אפטר ביום ראשון, לא ביום שבת? עונה לו הקדוש ברוך הוא, אמר לו, כבר הגיע מלכות שלמה בנך. אתה צריך להיפטר בשבת, ושלמה המלך צריך להיכנס למלכות ביום ראשון. אז לא שייך שאתה תיפטר ביום ראשון, אתה צריך להיפטר ביום שבת. למה? ואין מלכות נוגעת בחברתה אפילו כמלא נימה, אפילו בדקות של שערה. שמעתם? לפעמים אתה רואה בן אדם מתרגז, אומר, תראה, יש לי חנות כזאת, נגיד, מקולת. תראה, הנה, הוא פתח שם המקולת. הוא בא עכשיו, זה, קלקל לי את הפרנסה. קשקוש. אין מלכות נוגעת בחברתה כמלא נימה. כל אחד יש לו את הצינור שלו, את הברז שלו. מה, אבל הקליינטים שלי הולכים אליו. הקדוש ברוך הוא שלח לך קליינטים אחרים יותר טובים. מה אתה דואג? לא, אם זה מולך,
יש בעיה הלכתית לאותו אחד שפותח. אסור לו לפתוח מולך או לידך. אבל אם זה במרחק, מרחק ברחוב השני, קצה הרחוב, לא צריך להיות בעיה. דרך אגב, מי שיש לו ביטחון בשם יודע שגם אם מפתח מולך, אין מלכות נוגעת בחברתה כמלוא נימה. אבל יש פה בעיה הלכתית לאותו אחד שפותח. נכון. זה המציאות, יש על זה הרבה סיפורים. יש הרבה... כל אחד פחד שזה, יש... ופתאום כולם קיבלו את המלצה, כי הבינו ששם יש עוגן, והוא לא יכול לעמוד כל הלקוחות האלה, עוברים להוא. נכון. אין מלכות נוגעת בחברתה כלא נימה. האדם רק צריך להיות בטוח ולהבין שמי שזן ופרנס את כל העולם, זן גם אותך. וגם אם כביכול לא ילך לך, פתאום יפתח לך שיבר ממקום אחר, פתאום תקבל פרנסה, לא בכלל מהחנות של, של הפלאפל או של המקולת, פתאום יבוא לך פרנסה ממקום אחר גם. מה, חסר לקדוש ברוך הוא דרכים איך לפרנס אותך? רק כל העניין זה הניסיון. אם אתה בוטח או לא בוטח. אם אתה מבין שהקדוש ברוך הוא זן אותך, או שאתה חושב שאתה מפרנס. אז הוא אומר, אומר לו דוד המלך לקדוש ברוך הוא, אז אם לא ביום ראשון, אפשר שאני אמות בערב שבת? אמר לו, כי טוב יום בחצריך מאלף. אומר לו, לא, לא, אני לא מוותר עליך, אתה תיפטר בשבת. למה? טוב לי יום אחד שאתה יושב ועוסק בתורה, מאלף עולות שעתיד שלמה בנך להקריב לפניי על גבי המזבח. שמעתם? כי טוב יום בחצריך מאלף. יום אחד בחצר, בחצר של הקדוש ברוך הוא, בית המדרש, כן? מאלף קורבנות שמקריב שלמה המלך. לכן הוא אמר לו, אתה לא תפטר בערב שבת. חבל, יש עוד יום של, של תורה שלך. מה עשה דוד המלך? כל יום עד שבתה, הווה יתיב וגריס כולי יומה, כולי יומה. הוא יושב לומד. עכשיו, אם הוא לומד, מלאך המוות לא יכול לגעת בו. תורה מגנה ומצלה. השתבח שמו. ההוא יומה, באותו יום המדובר, שהיה צריך לקחת לו את הנשמה. דבעי למנח נפשי, שהיה צריך לנוח נפשו. קם מלאך המוות קמה, ולא יכיל לה. קם לקחת לו את הנשמה, לא יכול. למה? זה לא אהבה פסק פומה מגרסה. הפה שלו כל הזמן גורס. נו, מה עושים? אמר, מה יעביד לה? מה אני אעשה לו? הווה לה בוסטנה אחורי ביתה. היה לו גינה, גן, אחרי הבית שלו, של דוד המלך. אתה מלאך המוות, בא מלאך המוות, סליק ובחיש באילנה. עלה, וזעזע את האילנות, כמו איזה רוח סופה. נפק למחזה. דוד המלך יצא לראות מה קרה בגן. הווה סליק בדרגה, עלה במדרגה, הפחית דרגה מתותה. המדרגה נפלה מתחתיו. עכשיו, הוא כל הדרך שהוא יוצא החוצה לראות מה קרה בגינה, הוא ממשיך לגרוס. אבל ברגע שהמדרגה נפלה מתחתיו, אישתיק. הוא שתק לרגע. ונח נפשי. שלח שלמה המלך, שלח לבי מדרשה. מה הוא כתב, שלח להם? שלח שליחים להגיד להם לחכמים. אבא מת ומוטל בחמה.
וכלבים של בית אבא רעבים. מה עשה? מה הקשר? אבא מת מוטל בחמה, והכלבים של אבא רעבים. מה הולך פה? שימו לב. אומר רש"י, לשתי שאלות הללו הוא צריך. מה לעשות עכשיו? הרי זה שבת. עכשיו יש בעיה של טלטול. איך מטלטלים? אבא שלו מונח בחמה. זה ביזיון. ומצד שני, יש בעיה לטלטל את המת. הלאה. אז הוא אומר, שלחו לי חתוך נבלה ואנח לפני הכלבים. ואביך אנח עליו כיכר או תינוק וטלטלו. שמעתם? מה הקשר למה ששאלנו? שימו לב, אומר רש"י, שלתקנת הכלבים, חכמים לא הצריכו לשנות את הטלטול נבלה. ואת האריה מת, אסרו לטלטל, דהיינו דוד המלך, אסרו לטלטל, אלא על ידי כיכר או תינוק. ויש תירוץ אחר, שהקדימו את תשובת הכלב לתשובת האריה. יוצא שכמו שאמר שלמה המלך, שמה? כי לכלב חי הוא טוב מן האריה המת. יצא שככה זה היה גם פיזית, זה התקיים באותו זמן שדוד המלך נפטר. ואז אומר להם, אתם זוכרים איך התחלנו? ששאלו את אותו רבי תנחום, מהעיר נבי, שאלו אותו האם מותר לכבות את הנר לחולה שהוא עכשיו פיקוח נפש, האם מותר לו לכבות את הנר בשבת? ואת כל הדרשה הזאת הוא אומר להם לפני שהוא פוסק להם את ההלכה. ואז הוא אומר להם ככה, ולעניין שאלה, לשאין לה כדמכון, נר, קרויה נר. ונשמתו של אדם, קרויה נר. נר אלוקים, נשמת אדם. אז מוטב תקבה נר של בשר ודם, מפני נרו של הקדוש ברוך הוא. זהו, זה הגמרא, זה הסיפור. עכשיו תשמעו מה השאלה שיש פה. קודם כל, בשביל מה הוא סיפר להם את כל הדרשה הזאת? ומה הוא אמר להם בסוף? מה הולך פה? אלא מה? אוי, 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 אוי. הוא ראה שהם שואלים אותו שאלה של פיקוח נפש בשבת. אז הוא פתח בדברי תורה, מה שלא נמצא כן בשאר ההלכות והדינים. דרך כלל שואלים אותך שאלה בהלכה, אתה עונה להלכה. אתה לא נכנס עכשיו למדרשים. אלא מה? הוא רצה שיתקבצו העם לשמוע. ברגע שיש סיפורים, אגדות, כל מיני, אגדות לא הכוונה מלשון אגדה, שלא היה. בלשון הגמרא, בלשון ארמי, אגדתה זה סיפורים, כן, מעשיות וכדומה.
אבל זה לא הכוונה אגדה כמו שהם מבינים במשמעות של כאילו לא היה אף פעם. אז כתוב בירושלמי במסכת יומא, וכן בטור באור החיים, בעניין של פיקוח נפש, כתוב ככה, הנשאל הרי זה מגונה, והשואל הרי זה שופך דמים. ברגע שיש מציאות של מישהו שעומד למות, בוא נלך לשאל את הרב, אם עכשיו צריך לעזור לו או לא. אתה שופך דמים אתה. אבל נשאל את השאלה, למה הנשאל, דהיינו הרב, הרי זה מגונה? למה הוא נקרא מגונה? הבית יוסף כותב שהטעם מפני שהיה לו להודיע דין זה לבני עירו קודם שיצטרכו לו. שלא כמו בדינים אחרים והלכות אחרות. בעניינים של פיקוח נפש זה לא קשור לזמן מסוים. צריך לדעת גלובלית. פיקוח נפש לא מתעסקים, ישר עוזרים, מצילים. מה צריך לעשות? פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה. פה אין עניין לשאלה לטרף עכשיו. וכאשר רעם רבי תנחום, שהם שואלים אותו על פיקוח נפש, אמר מסתמה, העם אינם יודעים שפיקוח נפש דוחה שבת. ואז הוא פתח בדברי אגדה, שהתקבצו כולם, וישמעו כולם את הדין. שמה? שמצווה לכבות את הנר, כדי שהחולה המסוכן הזה, זה מפריע לו. אבל שאר דינים, אין צריך לומר כך, אלא אם שואלים אותה, אותו, או בזמנם, חוד חג וחג וכו'. אז זה הסיבה שבעצם, קראתי לכם את כל הגמרא, אבל על הדרך למדנו עוד כמה עניינים משתבח שמו לעד. אז זה היה עניינים שקשורים לפרשת החרימות. היות והתחלנו היום מאוחר, אז אני רחמיו על כל מעשיו. אנחנו בלי נדר בפרשה הבאה, אשתדל להשלים גם את פרשת קדושים, וגם שם יש הרבה על מה לדבר משתבח שמו לעד. אז ברוכים תהיו על הסבלנות והסובלנות, חזקו ואמצו.